יש הרבה תרגילים ליד קדמית, וזה יכול להיות נושא די מבלבל. אז היום בסרטון ריכזתי לכם את התרגילים שאני עושה ליד קדמית, ובעצם היחידים שאתם צריכים, כדי שתוכלו להתקדם בצורה הטובה ביותר והנכונה ביותר. חשוב לציין שכל תקופה גם אני מחליף תרגילים, אבל יש את היסודות והעקרונות שאני רוצה לשמור עליהם. בואו נתחיל. התרגיל הראשון והכי טוב שיש, biceps curls בעמידה רגילה. סתם נראה לכם? תפסיקו לעשות את התרגיל הזה, בואו נעבור לתרגילים שבאמת ימקדו לכם את העבודה הנכונה והטובה יותר ועם העומס הגבוה יותר, כי באמת בינינו התרגיל הזה, עם כמה שהוא קלאסי ופופולרי, אין בו הרבה טנשן, אין בו הרבה עומס, ואני רוצה לעשות תרגילים הרבה יותר טובים. סדר התרגילים בסרטון יעבוד ככה, אנחנו מתחילים בתרגיל הכי פחות טוב כביכול, ונעבור לאט לאט לתרגיל הכי טוב והכי אידיאלי מבחינתי ליד קדמית. בואו נתחיל. טוב, אז התרגיל הראשון האמיתי זה הבייספס קרלס בכבל ולא במשקולות יד. ויש כמה סיבות שאני מעדיף את הדבר הזה על פני משקולות יד. העיקרון הראשון הוא שכאן יש לי מתח קבוע לאורך כל טווח התנועה, בניגוד למשקולות יד שאנחנו באמת עושים את התנועה ובירידה למטה כבר יש לי אפס טנשן, זאת אומרת אפס עומס על השריר, ואז העומס שאני חווה כדי להגדיל את השריר הוא פשוט מאוד הרבה יותר קטן, הרבה פחות טוב ואפקטיבי. אני פשוט מאבד הרבה זמן שהשריר שלי חשוף למתח. כאן אני יכול לעשות את זה בצורה טובה, ובנוסף אני יכול פשוט להעביר את הפין. בוא תצלם אפילו כאילו, ממש תקרב. אני יכול כל פעם לעלות בהדרגה, בלי לעלות מ-10 ל-12, מ-12 ל-14, מ-14 ל-16, ופשוט כולה להזיז את הפין. הדבר החשוב שהרבה מפספסים זה מוט שמתגלגל, כי אחרת זה פשוט ייראה ממש לא נוח, כי המוט לא יתגלגל בחזרה, ואני מעדיף מוט שיתגלגל לי. שוב, זה גם עניין של המפרקים ונוחות שלהם. רגליים צמודות, חצי צעד מהפולי, וחשוב מאוד מרפקים צמודות, עד למתיחה מקסימלית ומעלה. המוט הזה חורק, לא יודע אם שומעים את זה. עוד דבר חשוב זה שהרבה פשוט משתמשים בגב התחתון שלהם כדי להרים, ואני לא רוצה את זה, כי אני לא רוצה שהארקטור ספיין, זאת אומרת הגב התחתון שלי, יעזור לי להרים את המשקל. אני רוצה שזה יהיה נטו תנועה טהורה מהיד קדמית. התרגיל הבא, והוא בעצם ה-next level ליד קדמית שלכם, זה כפיפת מרפקים בספסל בשיפוע חיובי. בדרך כלל זה ב-45 מעלות, מעלה לפה, מעלה לשם, לא מזיז לי, העיקרון הוא אותו עיקרון. התרגיל הזה נותן דגש לראש הארוך של היד קדמית. בסופו של יום שני הראשים עובדים, זה לא כזה משנה. העיקרון שאני רוצה להעביר לכם פה זה כשאני ניגש, הדס, בואי תצטרפי. אז עכשיו אני אסביר גם להדס, העיקרון שאני עושה ככה, הקו של המשקולות הוא מאחורי הגוף שלי, זה אומר שהכתף שלי היא באקסטנשן, זאת אומרת מאחורי הגוף ולא מלפני הגוף, מה שמביא את הראש הארוך ביד קדמית שלי למתיחה יותר גדולה. ועוד דבר שאני אוהב לעשות זה ממש להוריד את זה לתנועה של פטישים, לא כי אני רוצה לשחק עם האמות, כי פשוט מאוד אני יותר מעריך ומותח את הבייספס, בעצם עוד דגש. זה מה שקורה, ובעצם כשאני עולה כאן, יש לי יותר עומס בחלק המוארך של השריר, ואנחנו יודעים שעל פי מחקרים יש יתרון בבנייה של מסת שריר בטווח המוארך של השריר, ובעצם כשאני עושה ככה, יש לי יותר עומס בחלק שהשריר יותר מוארך ומתוח. זה בעצם הבונוס בתרגיל הזה. אפשר לעשות אותו בעוד מלא וריאציות, בכבלים, עם משקולות כמו שעשיתי עכשיו, אבל העיקרון הוא אותו עיקרון של הכתף מאחורי הגוף. זה התרגיל השני. אז פריצ'ר, בעצם כיסא כומר, זה הכלי נשק הסודי שלכם לפתח את היד קדמית, מכמה סיבות. אמנם, כשאני עובד כאן עם המוט W, שזה מה שרוב האנשים עושים בדרך כלל, וזה בסדר גמור, ואפילו מבחינתי האידיאל ליד קדמית. בניגוד למה שעשינו מקודם, הזרוע שלי היא מלפני הגוף. זאת אומרת שיש כיפוף קטן במפרק הכתף, ומה שגורם לי בעצם לעבוד יותר על הראש הקצר של היד קדמית, וזה כביכול פחות אידיאלי, אבל אני באמת אוהב את הגיוון הזה של גם לעשות דגש לראש הארוך וגם לעשות דגש לראש הקצר, והשילוב של שניהם ביחד הוא פשוט פסיכי. אז קודם כל אני מוריד טיפה את הכיסא, ממקם את הבית צ'כי שלי בפנים. חשוב מאוד שיהיה לכם נוח. למה אני משתמש במוד W ספציפית? כדי שפשוט מאוד יהיה לי נוח במפרק כף יד
בדרך כלל למרוץ ברבל חלק זה פשוט לא כזה נוח ויוצר מלא עומס על המפרקים. אז התנועה שלי אמורה להיות כזאת, עד לכאן, חשוב מאוד, בואי צלמי את זה אפילו. אני ממש רוצה להגיע כאילו עד למעלה, ולא עד הסוף, כי פשוט מאוד, אני לא עושה פה כלום, כאילו העומס פה הוא כבר ירד לגמרי, הוא ירד בתכלס, וזהו, אני פשוט מוריד לאט, מעלה עד לפה, דגש חזק על הירידה. בנוסף, מה שעוד טוב בתרגיל הזה זה שבשלב הזה יש לי כאן ממש הזווית האופטימלית שהיד שלי נמצאת באזור 120 מעלות, וכאן יש לי ממש עומס מטורף, מה שגורם לתרגיל הזה להיות מאוד חזק, כי ככה בזווית הזאת היד קדמית שלי תוכל להתפתח בצורה כנראה האידיאלית ביותר, ולכן אני פשוט מת על התרגיל הזה. הסיבה שאני כרגע לא עושה עם מוד W זה כי אני פשוט מאוד עברתי ליד יד, שזה גם אותו עיקרון בתרגיל. מה שזה נותן לי זה פשוט הופך את התרגיל הזה ליוניליטרלי, זה אומר עבודה של יד יד. למה שאני רוצה לעשות את זה בעצם? אם יש לי פער בין הידיים, פשוט מאוד אני יכול לבוא ולצמצם אותו ככה. אז זה נראה ככה, אותו עיקרון בצ'כי, המבט שלי יכול לפנות קצת הצידה, חשוב מאוד לקבע את עצמך עם הרגליים, ואני מוריד למטה. כאן אני יכול לעשות כמו עם התרגיל הקודם, שאני בעצם מקווץ ואז מותח ולאט לאט מסובב קצת את היד כדי למתוח עוד יותר. ותכלס, אם אני עושה את שלושת התרגילים האלה, וזה מה שאני בדרך כלל עושה בתוכנית אימונים שלי ליד קדמית, אז אני בטוח שאני פגעתי בשריר מכל הזוויות. כמובן שכל כמה חודשים אני משתדל להחליף קצת בווריאציות, אבל העקרונות נשארים אותם עקרונות. אם אני רוצה לעבוד על הראש הארוך טיפה יותר, או על הראש הקצר, או על שניהם ביחד. וזהו חברים, תירשמו לערוץ. אני מקווה שנהניתם מהסרטון הזה. תנו לייק, שתפו לחבר שכנראה צריך לשים את התרגילים האלה בתוכנית שלו ליד קדמית, כדי שיגדיל אותה בצורה הטובה ביותר. ויאללה, ביי.